אחרי צוק איתן עלה הרעיון אצל אחד החברים אצלנו בשם עמי כץ שבוא נחבק את הדרום על מה שקרה. יודע חקלאי פיקח והוא הנחיל זאת לצבא שאת הזן יש לשבח ולהיטיב בהרכבה, היטיב בהרכבה. זה פסטיבל הטרקטור הראשון ואני מקווה שעוד הרבה שנים לפנינו. המוזיאון הוקם על מנת לחנך את הדור הבא בישראל לדעת על ההוויה החקלאית שהייתה פה. אור הכרוב ואור הטרד, עגבניה לכידון, אור הנחל מסחררת, אור החסה, אור הצלות. הבאנו מהמוזיאון 50 כלים, טרקטורים, כלי חקלאות. יש כאן אתר שבו גם מתקיימים ביקורים, בעיקר המוזיאון שנמצא בבריכת המים המקורית משנת 46-47, מוזיאון שמספר את הסיפור של מציאת המים והובלתם בשני הצינורות, המערבי והמזרחי, לנגב המרכזי. יש פה חוויה באמת מקסימה לכל המשפחה, מהזהות של הטרקטורים ועד ההפעלות לילדים, שעות סיפור. מאוד רציני, פרויקט יפה. בדרך כלל נופשים זה בצפון, אז לנסוע לדרום זה בדרך כלל חגיגה יותר גדולה, כי לא רגילים לענפים האלה. וכמובן הערך של לראות טרקטורים, לראות משהו, לא פסטיגל, דברים כאלה, אלא משהו שעובדים איתו באמת, שעושים איתו דברים. תספר להם איזה טרקטור אתה הכי אוהב. ג'ון דיר. זאת ההוכחה. זה היה דבר הזה, היה מת לחלוטין. ואנחנו החיינו אותו והחזרנו אותו לחיים בדיוק כמו שהיו פעם. יצא נחלה